יום בין שעה 5 ל9 בזמן התיכון שם כל הזמן. בבית של חגי רוצים כל החבר'ה, לא זזים משם לשום עניין. יש פינג-פונג ויש קולה, יש אחלה אווירה, החבר'ה נהנים פה וזה ממש נפלא. הימים האלו הם עבר, כי חגי הפך למבוגר. איך אותה פגש ואותנו הוא נטש, איך קרה מקרה כל כך מוזר. את הסיפור הזה נביא כאן בקצרה, בשיר לכבוד המאורע. הלו מוריה, מה קורה איתך? נסיעה בתוך מגדל העמק, הרחוב בצומת לא היסס, ופתאום נכנס באיזה פרייבט, ומשם הרב יצא בנס. וכשהלך הצידה עם כל הבלגן, כמו קרן הופיע שם בדיוק בזמן. אף הקרן שרק התחיל לצוץ והגרעין הפך לתירוץ. כך הכל התחיל, לא זה לא היה תרגיל, ואין כאן בכלל התחשבות בגיל. את הסיפור הבאנו די בהקצנה, בשיר לכבוד החתונה. מזל טוב, מזל טוב. הימים עברו עליהם די בנחת, בתור זוג מן המניין, חגי כבר חייל לא משרת בצה"ל, ומורי מחכימה בבר אילן. וכשמוריה הרגישה שהגיע כבר הזמן בטיסה בשמי הארץ, סגר את העניין, ואז ביחד יקימו בית חם, ושניהם יתקנו את העולם. אחי וחבר מבטיחים לבוא לבקר ב50. מכבי, אין מה לדבר, לנו די חדש עניין החתונה, תסלחו לנו על השכונה. חגי ומוריה זו רק ההתחלה, אז מזל טוב לחתונה. יש! מכבי! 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 מכבי!